ערב טוב. לפני כמה ימים ראינו תמונות קשות מנתב"ג. התמונות האלה לא עברו לידי. אני מיד פעלתי כדי לשנות את המציאות, ובאמת היום כל מי שמגיע לכאן מתקבל בסבר פנים יפות. העלייה והקליטה מתבצעת בטרמינל 1. מי שמעוכב עד סוף התהליך מועבר למלון דן פנורמה. היו כאן הרבה חברי כנסת ושרים בימים האחרונים שעשו את עבודתם ופיקחו על מה שקורה כאן, וכולם יצאו עם חוות דעת טובה. החובה שלנו זה לקבל בסבר פנים יפות את כל מי שמגיע לכאן, ואני מאמינה שכך יהיה. בעניין המתווה של קליטת האזרחים מאוקראינה, תראו, מדינת ישראל היא בראש ובראשונה הבית הלאומי של העם היהודי. אני מציעה לכל האנשים שמבקרים ורוגזים, לכו לטרמינל 1, תראו איך כל יום מגיעים מאות עולים חדשים. רק היום יגיעו כ-450 אנשים שנמלטו מהקרבות. כן, גם זכאי חוק השבות נמלטו מהקרבות, והם באים לפה, ואנחנו קולטים אותם, ואנחנו מאזרחים אותם, ואף מדינה לא מתמודדת עם סדר גודל כזה של קליטה מיידית. ואני רוצה להגיד, למרות אלה שתוקפים, ולמרות שתוקפים אותי, ולמרות שבאים בביקורת, אני לא שוכחת שאנחנו קודם כל הבית הלאומי של העם היהודי, ואנחנו את מרב מאמצנו נשקיע בזכאי חוק השבות שמגיעים לכאן בהמוניהם. שרת הקליטה עושה עבודה נהדרת, מרכזת מאמץ, ואנחנו באמת רואים יום-יום מטוסים רבים שמגיעים לכאן. יחד עם זאת, בוודאי שגאם יהודי שהיה נרדף, ואנחנו מבינים מה זה פליטות, אנחנו גם פותחים את הלב ואת הדלתות למי שאינו זכאי חוק השבות. אבל זה חייב לעשות במידה מוגבלת. אנחנו לא יכולים לפתוח את שערינו לכולם. זה לא יקרה במשמרת שלי. בסוף אפשר לעשות משהו פופוליסטי, אני בוחרת לעשות משהו נכון, גם אם זה לא פופולרי. וכן, תהיה מכסה, אבל כדי לשמור על הסכם הוויזות עם אוקראינה, אחרי ישיבה עם המשנה ליועץ המשפטי לממשלה בבוקר, הוחלט שקרובי משפחה יוחרגו מהמכסה. זאת אומרת שמי שיש לו קרוב משפחה שמגיע לארץ, ואותו אזרח ישראלי חותם שבאמת אותו קרוב משפחה נמצא אצלו למשך חודש-חודשיים כדי להתעבר, הוא יוחרג מהמכסה. אני אומרת שוב, אנחנו פותחים את שערינו, אבל לא לכמות בלתי מוגבלת. בסוף, האתגר המרכזי של ממשלת ישראל ושל מדינת ישראל זה לקלוט את המוני העולים החדשים שמגיעים לכאן, וכן, גם הם נמלטו מהקרבות. ואני קוראת לכם, לכו לראות את היופי שקורה בטרמינל 1, את קליטת העלייה המסיבית, זה מחמם את הלב. מתואמים והכל גם עבר דרכו. היום הוא אומר שמה שקורה בנתב"ג זה בלתי נסלח. שר החוץ ואני מתואמים בצורה מלאה. גם המתווה הזה תואם איתו ועם אנשיו. רק לפני 5 דקות דיברנו בטלפון, והכל מתואם איתו מאלף ועד תף. מי שמגיע לכאן שאינו זכאי חוק השבות מגיע באשרת תייר. הוא מגיע לכאן עד 3 חודשים בעצם לנוח, להסתדר, לשבת עם המשפחה. אנחנו כולנו מקווים ומתפללים שעוד כמה שבועות המלחמה הנוראה הזאת תסתיים. אני מקלה במתווה על מנת לא לשבור את הסכם הוויזות עם אוקראינה. אחרי התייעצות משפטית עם היועץ המשפטי לממשלה, אנחנו מחדדים את זה. חשוב לנו שההסכם הזה יתבצע, וחשוב לנו גם לשמור את הסכם הפטור מהוויזות עם אוקראינה. אנחנו מגדירים כקרובי משפחה. בסוף צריך לראות אדם שיש לו כאן מישהו שקשור אליו, שמכיר אותו, שהוא יכול להתאכסן אצלו. זהו, יופי, תודה רבה. אני מציעה לכם באמת ללכת לראות את קליטת העלייה המסיבית בטרמינל 1. רק היום 450 עולים. מה? אתם לא יכולים להיכנס? אני אדבר עם שרת הקליטה. מה? תודה רבה.